חזרנו, תודה רבה שאתם איתנו. עכשיו אנחנו עם הסיפור הזה. היום המאושר ביותר בחיי זוג צעיר הפך לצערם לטרגדיה. יולדת בת 23 נפטרה, אחרי שהמיילדת לכאורה ביצעה פעולת לחיצה על הבטן, אגב אסורה, חזק מדי, והטענה כרגע לכאורה שאותה פעולה גרמה לחבלה משמעותית באיברים הפנימיים שלה. ימים ספורים אחר כך היולדת הזו נפטרה, ואיתנו עורכת הדין עדי אברג'יל ברוורמן, שמייצגת את המשפחה בסיפור הזה, בתביעה הזאת. עדי, שלום. שלום. קודם כל, קצת מה שלום המשפחה, זה אירוע, זו טרגדיה נוראה. נכון. האבא נשאר למעשה עם 2 ילדים קטנים. וואו. והייתה יולדת בת 23, צעירה מאוד. ולמעשה יש פה המשפחה בקריסה, האבא לא עובד. נאלץ לעזוב את הכל כדי לגדל את הילדים לבד. האמא שלה מנסה קצת לעזור ולתמוך, אבל טרגדיה נוראית. בואי נגלגל את האירוע אחורה. מגיעים, כמו כל זוג שקורא על הלדת. כן, הם הגיעו ללידה רגילה, הלידה התקדמה באופן תקין, ולקראת השלב שבו התינוק אמור לצאת, לפי מה שמתארים, המיילדת אמרה שהוא קצת נתקע, ואז היא פשוט מטפסת על היולדת, לוחצת לה על הבטן. זאת אומרת מטפסת על הילדת? מטפסת, בדיוק מה שאתה מדמיין, על המיטה, עם הידיים שלה, ופשוט לוחצת על הבטן שלה כדי שהתינוק יצא החוצה. היולדת צורחת, הם מתארים שם ממש שזה היה צרחות של כאב, זעקות כאב, והתינוק יצא, ולכאורה הכל עבר בשלום. אבל מאותו רגע חלה הידרדרות במצב של היולדת, היא לא מרגישה טוב. היא אומרת שיש לה דפיקות לב מואצות, ההמוגלובין שלה מתחיל לצנוח, והם למעשה מזהים את ההידרדרות, אבל אף אחד לא טורח לבדוק למה. אומרים לה, זה נורמלי, זה טבעי, עד שפתאום היא הולכת לתחנה של האחיות אחרי הלידה, מתעלפת מול התחנה, ואז הרופא אומר, אוקיי, אני אתן לה מנת דם קצת כדי לאושש אותה, נותנים לה 2 מנות דם, ומשחררים אותה הביתה, למרות שהיא לא מרגישה טוב, והיא מתלוננת על זה כל הזמן. לא עושים לה אולטרסאונד לבדוק אם חלילה יש איזשהו דימום, שזה קשור לזה, לצניחת המוגלובין. משחררים אותה הביתה, ובבית היא ממשיכה להידרדר. למחרת היא הולכת לרופא, יותר נכון, לוקחים אותה, כי היא אפילו לא מצליחה ללכת, לוקחים אותה לרופא ביישוב שבו היא גרה, רופא בודק אותה, ואומר, זה כנראה כאבים בגב, אני אתן לך זריקת וולטרן, משחרר אותה הביתה, ושעתיים לאחר מכן היא פשוט קורסת. ובן זוגה, מה קורה איתו מאז? הבן זוג שלה במצב, קודם כל מצב נפשי קשה מאוד. הוא היה איתה בכל הרגעים האלה, היא קרסה אצלו באוטו, היא התחילה הוא גם פינה אותה לבית החולים. כן, כי הוא התקשר למד"א, להזמין אמבולנס, הוא הבין שהזמן שייקח עד שיגיע אמבולנס זה ארוך מדי, הוא פשוט החליט לפנות אותה בעצמו, והיא קרסה ברכב. אז אפשר לדמיין את האירוע ההזוי הזה, שגבר מפנה את אשתו, ותוך כדי באוטו את כל הדרמה שקורית, ומנסים להחיות אותה, והוא גם לא ידע בהתחלה מה קרה פה. הוא אמר לי, אמרו לי שהיה לה המון דם בבטן. חיכינו איזה 1.5 שנה עד שקיבלנו את דוח הנתיחה, שמשם למדנו שלמעשה היה קרע בתחול, שנגרם בעקבות הלחיצות שעשו לה בלידה. כן. השיטה הזאת שהמיילדת בחרה לעשות נקראת שיטת קריסטלר. זו שיטה שבעבר הייתה מותרת. שיטה של ממש, אני מכירה את זה גם מחבר, לא משנה. ממש עם המרפק, תדמיין את זה רגע בראש, לוחצים על הבטן של יולדת, אבל באופן מאוד מאוד חזק. לימים, בעקבות סיבוכים, בעקבות סיכונים, זה נגד החוק, זה אסור. זה אסור בשיטת מילדות מודרנית, נקרא לזה ככה. וזה פשוט כואב, מה שיותר כואב מעצם ההחלטה, זה ההתעלמות מהתחושות של אותה אישה. נכון. אז זו באמת שיטה שהיא אסורה, היא מהמאה ה-19, ואז גילו שזה גורם לנזקים לילדים וליולדות, והחליטו שאסור לעשות את זה, זו שיטה שהיא אסורה בכל העולם, ויותר מזה, גם הרופאים דואגים לא לתעד שהם עשו את זה. אם לא הסיפור של בעלה ושל האמא שלה שהיו איתה שם, לא היינו יודעים בכלל שזה קרה, זה לא רשום בשום מקום. ואני בטוחה שהרבה נשים שרואות אותי עכשיו יספרו שגם להם עשו את זה בלידה. זה עדיין קורה. עשו את זה לחברה שלי. אוקיי? וזה אני יודעת. אז גם לחברה שלי. זה באמת משהו שעדיין קורה ואסור שיקרה, ובשום רשומה רפואית לא תראה את זה. כן. אגב, עדי, תקדימית משפטית, יש אירועים שטבעו בעניין הזה, קרו בעבר? יש אירועים שקרו, יש משפטים שהסתיימו עם זה וקבעו שאסור לעשות את זה, וזה עדיין קורה.
רוצה להשמיע את התגובה של בית החולים סורוקה וקופת החולים כללית. כתב התביעה התקבל בימים אלה, נלמד אותו ונגיב כמקובל, כחלק מההליך המשפטי. כלומר, לא מתייחסים לטענות, ואני מניח שהם ישיבו להן בבית המשפט. כן. איפה זה עומד כרגע? אנחנו מחכים לכתב הגנה על ההתייחסות שלהם. אנחנו רק בתחילת הדרך. ואני מקווה שלפחות למרות הטרגדיה הנוראית שקרתה, גם שהמשפחה תקבל את הפיצוי שמגיע לה, וגם שהדברים האלה לא יקרו יותר. לא יקרו יותר, הרי אם היו מתייחסים לטענות שלה, לכאבים שלה, לירידת ההמוגלובין, כן. אולי היה אפשר לטפל בזמן שוב לכאורה, כמובן. בכלל בהיריון, שוב, אני לא אישה ואני לא יודע מה מרגישים, אבל יש לפעמים תחושה שאומרים לך, בסדר, את בהיריון, זה חלק לפעמים כואב, לפעמים פה, לפעמים שם, זה בסדר, זה אמור לכאוב קצת הגב, אמורה לכאוב קצת הבטן, זה בסדר שקצת פה, יש קצת שם, ולפעמים זה באמת בסדר, אבל חייבים תמיד לבדוק כמו שצריך, כדי לוודא שאכן מדובר בהתרחבות של השרירים, בשינויים שעוברים על הגוף, ולא משהו שמצריך טיפול רפואי. אני אגיד עוד דבר, כמובן שזה לא, זה אחריות הרפואה והכל. הורים, זוגות שמגיעים ללדת, תלמדו הכל. זה באמת חלק מאוד מאוד חשוב. תלמדו מה מותר בחדר לידה, מה אסור, מה הבדיקות שאתם מוכרחים ומה אתם יכולים לסרב. באמת, אני יכולה להעיד על עצמי, אני עשיתי הכנה ללידה, ידעתי מה מותר ומה אסור. רצו לעשות לי ככה, אמרתי לא. זו הבחירה שלי. תוך כדי? תוך כדי. תוך כדי, עומר, ברמה, אתה לא מבין באיזו רמה. עכשיו, נכון, יש צירים ויש כאב. פה הבן זוג נכנס לתמונה. הבן זוג, אם הוא בא מוכן, ואני לא חס וחלילה אומרת שזה אחריות היא של הרופאים, קודם כל, אבל זה חלק מההכנה ללידה, זה לדעת מה מותר לעשות לכם בחדר לידה ומה לא, וזו אחריות שהיא חייבת להילקח בחשבון בעניין הזה, ושוב, פה פשוט מקרה מצער. שלדעתי נורא מהר ממהרים לשחרר מבית החולים. נכון. ואני טועה, הלוא יש פה היבט כלכלי, ברור, זה הדבר המשמעותי. כל יולדת זה עשרות אלפי שקלים. אני שאלת השאלה, האם בעבור אותה יולדת, שאולי הייתה נשארת בבית החולים, וכל הדבר הזה היה נמנע, כל הנושא הכספי לא בטל בשיט. עורכת הדין עדי אברג'יל ברוורמן, אנחנו נעקוב אחרי הסיפור הזה ונקווה להתפתחויות חיוביות לפחות בפיצויים למשפחה המסכנה הזאת. משהו קטן. כן. מנקודת מבטה של גיסתי, שהיא גינקולוגית מופלאה, למעלה מ-25 שנה גינקולוגית, היא ילדה אלפי תינוקות. היא תמיד אומרת לנו, עם כל ההכנה והידע וכו' וכו', בסוף, תינוק או תינוקת שיוצאים בריאים בלידה, זה כל פעם נס מחדש. ברור. ולכן, עם כל המורכבות של הטבע, צריך להיות שהמעטפת באמת היא כמה שיותר טובה, ושעושים את הדברים גם מבחינה מקצועית, שדברים כאלה לא יקרו. כן, עדי, תודה רבה שבאת אלינו. תודה.